ראוי לדעת כי איסור שיחה בתפילה מתחלק לשלושה סוגים. איסור שיחה בתפילה מטעם הפסק, שיחה באמצע התפילה במקומות שאסור להפסיק, אסור מטעם הפסק בתפילה, כמו שנבהר עיקרי הלכות והמקומות שצריך להיזהר לא לדבר בהם מטעם הפסק. אז יש איסור שיחה מטעם הפסק, שאסור להפסיק במקומות מסוימים. וצריך לשנן את ההלכות האלה שהן נצרכות לכל אחד מישראל, דבר יום ביומו. ויש שיחה שבמקומות שחייב בחובת השמיעה. ולכן אסור לשוחח, כי הוא צריך לשמוע. לא מטעם הפסק שאסור להפסיק שם, אלא חלה עליו חובת שמיעה בחיוב לענות אמן. ויש איסור שלישי, איסור שיחה משום כבוד התפילה ובית הכנסת. מה החילוק בין שלושתם? במקום שהאיסור הוא מטעם הפסק, שאסור להפסיק, אפילו אמירה של תיבה אחת בלשון הקודש אסורה. כמו שמבואר במשנה ברורה, סימן כ"ה, סעיף קטן כ"ט. אבל אין זה אותו דבר במקום שהאיסור משום שצריך לשמוע ולענות אמן. החילוק בין שני הסוגים האלה של איסור שיחה בתפילה מטעם הפסק, באיסור מטעם חובת שמיעה, לבין הסוג השלישי, שזה הכבוד של בית הכנסת והתפילה, זה ששני הסוגים הראשונים הם שייכים למקומות מיוחדים בתפילה דווקא. אבל איסור שיחה מפני כבוד בית הכנסת, זה שייך כל הזמן של התפילה כולה.